מרובע ABCD חסום במעגל O, שמרכזו O. ABCD חסום. חסום זה הקודקודים שלו על המעגל. BDU קוטר. נתון AOB, זווית AOB, זו, שווה לזווית COB, COB, ושווה אלפא, סימנו אותם באלפא, אלפא. הוכח כי BD חוצה את זווית ADC. BD חוצה את הזווית הזו. בסדר? אז בואו נראה איך אפשר לעשות את זה. תמיד כשיש במשולשים ככה, כל מיני כאלה, חודים כאלה, חוד חנית כזה, או משולשים, תמיד תבדקו זוויות היקפיות הנשענות על אותה קשת, שוות ביניהם או משהו כזה. או זוויות, כל הקשר עם זוויות היקפיות, זוויות מרכזיות. אני רואה שיש פה זווית מרכזית, זו זווית מרכזית, הקודקוד שלה ב-O. כן? זווית מרכזית, הקודקוד שלה ב-O, במרכז המעגל. אתם רואים זווית מרכזית, על מי נשענת? נשענת על AB. אם אני אסתכל טוב, אני רואה שיש לי פה זווית היקפית. מי זו זווית היקפית? הנה, הקודקוד שלה על המעגל. כמובן, גם הקצוות שלה, אבל הקודקוד שלה על המעגל. זו. אתם רואים? וגם היא נשענת על AB. זו, הזווית הזו. נשענת על המתאר AB. מה המשפט אומר? זווית היקפית, הנשענת, זווית מרכזית וזווית היקפית, הנשענות על אותה קשת או על אותו מתאר, אז הזווית ההיקפית שווה למחצית הזווית המרכזית, לחצי ממנה. אז היא שווה חצי אלפא. אם אני אסתכל טוב, גם BC, אתם רואים זווית BOC, BOC, זווית הזו, היא זווית היקפית הנשענת על BC. זווית מרכזית, סליחה, זווית מרכזית, הקודקוד שלה במרכז המעגל, הנשענת על BC. לכן, זווית BDC, BDC, זו, היא זווית היקפית, תסתכלו, היא זווית היקפית הנשענת גם היא על BC. ולכן היא שווה לחצי מהזווית המרכזית. בגלל המשפט שאמרנו קודם. בסדר? אז הנה, חצי אלפא, חצי אלפא, ולכן BD חוצה זווית. אמרתי שאני אראה לכם את זה בעוד דרך. הדרך הזו שאני הולך להראות לכם יותר, אני אוהב אותה יותר, כי ככה אני מפשט שאלות. תסתכלו, אני רואה שזה רדיוס, וזה רדיוס, וזה רדיוס, וזה רדיוס, שמים לב? אם אני אסתכל רגע, הזווית הזו, זוויות צמודות, זו וזו, זוויות צמודות. אז אם זו אלפא, זו 180, פחות אלפא. אני נמצא פה בזווית, במשולש AOD, בואו נסתכל רגע. AOD, משולש ושוקיים. אם במשולש ושוקיים אני יודע את זווית הראש, אז אני יכול לדעת מה זוויות הבסיס, כי הן שוות. זו וזו שוות. איך אני עושה את זה? אני לא כל כך אוהב את הדרך הזו, אבל בואו נראה. אתם רובכם עושים ככה, 180, פחות הזווית הזו, רק לא לשכוח סוגריים. כי זה ביטוי. זה נותן לי את שתי הזוויות האלה, נכון? 180 פחות זה, זה נותן לי את שתי הזוויות האלה. בואו נראה, זה 180 פחות 180, מינוס מינוס זה ועוד אלפא. אז זה בסך הכל זה נפל, נשאר לי אלפא. 180 פחות זה, זה אלפא. אבל אם שתיהן שוות, אז אלפא חלקי 2, אלפא חלקי 2, זה חצי אלפא. חצי אלפא וחצי אלפא. אם נסתכל פה, גם זו 180 מינוס אלפא, נכון? וגם זה משולש שווה שוקיים. אז אם נחלק את הזוויות, גם זה יצא חצי אלפא וזו תהיה חצי אלפא. אם נעשה את אותה עבודה שעשינו במשולש הזה, יש לנו את אותו משולש. זה 180 פחות אלפא, אז זו תהיה חצי אלפא וזו חצי אלפא. אז הנה עוד פעם. דרך שלישית, הכל סובב סביב אותו דבר, כן? הכל סובב סביב אותו דבר. דרך שלישית, זה, אני יודע שהזווית הזו אלפא, אז רשמתי פה מיד 180 מינוס אלפא, נכון? זוויות צמודות משלימות 180. גם זו אלפא, אז גם פה רשמתי 180 מינוס אלפא. מה אני יודע? גם סימנתי פה רדיוסים שווים. אני רואה שמשולש AOD חופף למשולש COD. על סמך המשפט, צלע, זווית, צלע.
צלע, זווית, צלע. אז אם הם משולשים חופפים, במשולשים חופפים הזוויות שוות ביניהם, נכון? הזווית הזו מתאימה לזו. D1 שווה ל-D2, זוויות מתאימות במשולשים חופפים. זוויות מתאימות או זוויות שוות משולשים חופפים. אז הנה עוד דרך להראות שזה זוויות שוות, ולכן BD חוצה זווית. החזרתי חזרת החצי אלפא כדי שנמשיך. ב1, הבא באמצעות אלפא את זווית ABC. ABC. אוקיי, מה הרעיון של מרובע חסום במעגל? כל מרובע שחסום במעגל זה מרובע שהקודקודים שלו על המעגל, כן? על המעגל. התכונה היחידה שאתם צריכים לדעת במרובע כזה, שהסכום של הזוויות הנגדיות הוא תמיד 180 מעלות. סכום הזוויות הנגדיות זה 180 מעלות. אז באמת זה מרובע חסום, ושואלים אותי על זווית ABC, על זווית הזו, היא זווית נגדית לזווית D. כמה שווה זווית D? זווית D שווה חצי אלפא וחצי אלפא. ביחד זה אלפא. אז היא ו-B, זו B וזו D, זו אלפא, ביחד עם השלימות ל-180, אז הזווית B תהיה 180 פחות אלפא, משלימה ל-180. האם אפשר לחסום במעגל את המרובע ABCO, זה, המרובע הזה, האם אפשר לחסום אותו? אז בואו נראה, נסתכל על המרובע הזה, הפעם זה ABCO, ABCO, זה O. זה, סיכמנו שזו, עוד פעם, מדובר על מרובע חסום במעגל, אז זה התכונה שאנחנו צריכים לדעת. זה 180 מינוס אלפא, וזו, זוכרים, אלפא אלפא זה שתי אלפא. אם אני אחבר את שתי הזוויות הנגדיות ואני אקבל 180, אז כן, הוא נקרא בר חסימה, אפשר לחסום אותו. אם זה לא יתקבל 180, אז הוא לא בר חסימה, כפי שאמרנו. סכום של זוויות נגדיות במשולש, במרובע. חסום הוא 180. 180 פחות אלפא ועוד אלפא ועוד שני אלפא זה לא 180, זה 180 ועוד אלפא. לכן הוא לא בר חסימה. נתון זווית AOC, בואו ננקה קצת. AOC, מי זו AOC? זה השתי אלפא. עוד פעם, נתון זווית AOC 120 מעלות. AOC 180 מעלות. אז בעצם ממה בנויה זווית AOC? משתי אלפא, מאלפא ואלפא, שתי אלפא. אז בעצם שני אלפא שווה 120, זה אומר שאלפא שווה 60. או 60 זה זווית חשובה. אני אפילו לא אמשיך לקרוא את השאלה, כי אם אני נמצא במשולש שווה שוקיים, שתהיה בו זווית אחת של 60 מעלות, לא משנה אם זו זווית בסיס או זווית הראש, זה אוטומטית הופך את המשולש לשווה צלעות. בסדר? המשפט הולך ככה, אם במשולש שווה שוקיים יש זווית בת 60 מעלות, אז המשולש שווה צלעות. או מיד ניתן להוכיח שזה משולש שווה צלעות. למה? משולש שווה שוקיים זווית הראש 60, אז 180 פחות 60 זה 120, צריך לחלק ב-2, זה 60-60. ומשולש שיש לו כל הזוויות שלו שוות, הוא משולש שווה צלעות. אז מה אני מבין? שזה שווה צלעות, זה 60, 60, אתם רואים את המשולש הזה? משולש שווה שוקיים שיש לו זווית 60 מעלות. אז הכל פה שווה, כל הצלעות פה שוות. כנ"ל במשולש הזה. משולש שווה שוקיים שיש לו זווית 60 מעלות. אוטומטית זה משולש שווה צלעות. משולש שווה שוקיים שיש בו זווית בת 60 מעלות הוא שווה צלעות, כלומר הצלע הזו שווה לזו. בקיצור, כל הצלעות פה שוות. הוכח שהמרובע ABCO הוא מאוין, הוא מאוין. אז יש, איך מוכיחים לרוב מאוין? בדרך כלל מוכיחים שזה מקבילית, ואז מוצאים עוד תכונה נוספת שיש למאוין, ואין לה מקבילית, ואז זה הופך אותה ממקבילית למאוין. אבל אם אני רואה במרובע שכל הצלעות שלו שוות, אז הוא מאוין. בסדר? אז הוא מאוין. לאלה שישאלו, אבל רגע, גם ריבוע כל הצלעות שלו שוות. לא, אנחנו מתחילים בהדרגה. קודם כל אתם רואים מרובע שכל הצלעות שלו שוות, הוא מאוין. קודם כל מאוין.
אם אני אמצא אצלו שיש לו זווית ישרה, זווית ישרה אחת, זה הופך אותו ממעוין, משדרג אותו ממעוין לריבוע. אז קודם כל עונים על הלמטה. אז הוכח שזה מעוין, כל הצלעות שוות, לכן זה מעוין. זה הכל חברים, שמחתי לעזור לכם, אני יודע לכם, תעשו לייק לסרטון ותרשמו לערוץ, אנחנו נפגש בסרטון הבא, אז תודה ביי ולהתראות.